הרב, אפשר לשאול שאלה? כן. הרב אולי יכול להגיד בבקשה מה הרב חושב שהדבר העיקרי שצריך להתמקד בו בעבודת השם, בכללי, אם אפשר לדעת משהו להתמקד בו, שהוא עיקרי. הדבר העיקרי, כתוב במסכת ברכות בדף ל"ה עמוד א', תנו רבנן, אסור לו לאדם שיהנה מן העולם הזה בלא ברכה. רבי חיים ויטל כותב בשם רבנו אריזל, שם כותב רבנו יעקב אבוחצירא בספר גנזי המלך, שמסביר בהקדמה שבשביל להתעלות ולתקן את השורש של האדם, על ידי שאדם מתקן את ברית קודש. ועיקר התיקון הוא כותב שם זה על ידי ברכות הנהנים. ברכות הנהנים זה דבר שהעולם הרבה מזלזלים בו, לפעמים לא נזהרים, לא שמים לב, לא יודעים להזכיר שמו יתברך. ואך את לחמך ואת ממך והסירות אל תקראו, ואך אלא וברך, כשאדם מברך את לחמו מימו, אז השם מסיר מעליו כל חולי, כל פגע, כל מרין בישין. יש עניין מאוד גדול שבן אדם יהיה זהיר מאוד לברך ברכות הנהנים בכוונה, לברך ממש בכוונה גדולה וביראה ופחד שהכל נהיה בדברו. עיקר עבודת השם ועיקר הקדושה זה הזכרת שמו. כי אני אגיד לך עכשיו לעסוק בכל מיני עבודות ולעשות עוד עבודות כזה, בזמן שבן אדם את הזכרת שמו של השם שכל אחד יכול לנהוג אותה, והיא תקדש את האדם ותביא אותו לתועלת שאין השיעור. כמו שכותב השלה הקדוש, שאדם לפני שהוא מזכיר שמו יתברך, שיפול עליו אימתה ופחד, שהוא יעצור מרעיד משתומם מי הוא עומד להזכיר בפיו. כשאדם מקדש את עצמו, הוא יודע לפני מי הוא מזכיר את שמו יתברך של השם ברוך הוא מזכיר בפה שלו, אז זה עיקר הקדושה של אדם. בית יוסף מביא בשם אבו דרם שזה מנהג מאוד יפה שאדם ידיח את פיו בבוקר שהעולם נקים שוטפים את הפה לפני הזכרת שמו של השם. תראה איזה דקדוק בלהזכיר את שמו של השם, לנקות את הפה, שהפה יהיה נקי בשביל להזכיר את שמו של מלך מלכי המלכים. והפחד הזה שבן אדם יודע את השם שהוא מזכיר בפה שלו, את הפנייה שהוא פונה לבורא כל העולמים, ההזכרה, היראה שהוא מזכיר בשעה שהוא מברך, זה מה שיכול לרומם את האדם, זה מה שיכול לקדש אותו, יכול ליתן לו השפעות. כל מקום שמצוי בשם שמיים לבטלה, זה דבר שיכול לגרור חס ושלום להיזק, לצער, כתוב בתוספות בדף זין בנדרים, שם שיכול לגרום לאדם חס ושלום צער, היזק. אסור להזכיר שם שמיים לבטלה. הזכרת שמו יתברך זה דבר שהוא מסוכן מאוד מאוד, והרבה אנשים מזלזלים ולא נזהרים. אם בן אדם מזכיר בטעות שם של המלאך, המלאך הזה יורד מהשמיים ואומר מי זה ואיזה הוא שהזכיר לשמי. ואם הוא רואה שהוא הזכיר אותו לחינם, הוא יכול להזיק אותו. ואם יש חס ושלום איזה עת לא טוב או זמן לא טוב, הוא יכול להזיק אותו לגמרי, שיהיה לו היזק ויכול לקרוץ משהו, השם ישמור. אבל אז רק אמרנו שנלמד מזה מה זה הזכרת שמו הגדול. שמהזכרת שמו הגדול, בוודאי כל מקום שאתה מוצא שם השם, עניות מצויה, מיטה, השם ישמור, זה דבר חמור מאוד, אז צריך מאוד להיזהר מהזכרת שמו של השם. מגיד הקדוש מזלוטשוב, רבי חיל מיכאל מזלוטשוב, זכותו תגן עלינו. פעם בא אליו יהודי שרצה ישועה, אז הוא נסע ממש ממרחק להגיע למגיד מזלוטשוב. הוא חיכה הרבה זמן, נכנס למגיד ורק ברך שהכל נהיה בדברו, אמר לו לך, קיבלת את מה שרצית. באמת הוא היה לו צער, הוא אמר כל כך הרבה טרחתי עד שבאתי, בסוף הוא ככה שלח אותי, לא שמעתי כלום, לא ברך אותי, לא כלום. ובאמת הוא הגיע ובאמת הוא נושע בכל העניינים שהוא היה צריך. אז שהוא חזר אחרי זה שוב פעם, אז אמר לו המגיד שבברכת שהכל נהיה בדברו, כל ההשפעות תלויות, כל הניסים, כל הנפלאות, כל מה שאדם רוצה. לכן מי שרוצה להתחזק ולהתעלות בעבודת השם ושואל מה העצה, לכן הגמרא מה אומרת בברכות בדף ל"ה עמוד א', ילך אצל חכם מעיקרא וילמדנו ברכות. שזה מפה אתה למד מהנהגת התלמוד, שילך אצל חכם מעיקרא, זה ההנהגה הראשונית וצריך להתנהג בה בשביל היסוד ההתחלה של עבודת השם. זה מה שאני חושב.